היי, לואי, אתה בא כבר? חייבים להתחיל לצלם. לצלם? מה לצלם? היום אני בחופש. איזה חופש? מצלמים את הקליפ של אור, הכל כבר מוכן. די, נמאס לי. כל היום אני מצטלם ושר. אני גמרתי להיום. באמא שלך, זה בשביל אור. מאמץ אחרון, לואי. טוב, אתה חייב לי. רק בגלל אור אני בכלל מטריח את עצמי. אורי בת מצווה הגיעה וזה יום מושלם, היום הזה שלך אז נהנה בו יחדיו. אוהבת אותך מלא ומאחלת אהבה ואת כל הטוב שבעולם. אנחנו מתגשות המון בשבילך וזה ממש מרגיש ממש כמו חלום. התרגשתי וביקשתי תשאיר לך עוד ועוד. אורי בת מצווה.